שלום, אני דביר ארד, בן 30, נשוי למעיין, אבא של ארבל ונבו. אני מאוד יעריך אם תעזרו לי להגשים את החלום ולהוציא את הספר לאור. תודה. בבוקרו של יום חמישי, די שמשי, ארבל ונבו יצאו למרפסת. בתחילה הם כמעט הפילו עציץ, כשניסו לשחק מחבואים ותופסת. ביפ, ביפ, ביפ. איזה מין רכב, נשמע בדיוק כך. משאית ענקית, היא נוסעת לפח. היי ארבל, קרא נבו, תראה איזה יופי, בפח הכחול. את הפח הזה אני כבר מכיר, ענה האח הגדול. צריך למיין טוב, לא זורקים בו הכל. לא ארבל, שם, הצביע נבו, תסתכל, קרנף עם אף עגול. אין כאן קרנף, אמרה נהגת המשאית בנימוס, ולמען האמת, גם אין כאן עכבר, זהו פשוט פח מיוחד, ואליו זורקים את אשפת הנייר.